אנחנו מאוד שמחים מהזכייה, עבדנו קשה כל השנה. לכולם יש חלק, זה השחקנים, הצוות, כל אחד נותן את החלק שלו. ולא פחות חשוב שגם שחקנים השתלבו בקבוצה הבוגרת. מעבר מרגש שלא כל אחד חולם עליו, להיות בנוער ואחרי שנייה להיות בבוגרים. אנחנו שמחים מזה, וגם שיש את המשחק נגד מכבי תל אביב זה גם משהו מיוחד, ואני מקווה שנחגוג מול הקהל בסמי עופר, שיהיה קהל, שיהיה אצטדיון מלא, שנחגוג שם. הרגשה מעולה, חיכיתי לגול הזה הרבה זמן, אבל לא צריך לעצור פה, צריך להמשיך לעבוד קשה באימונים, ואני מקווה לעוד גולים. המשחקים נגד מכבי תל אביב תמיד מעניינים, יהיה משחק טוב, משחקים מיוחדים גם, אני מקווה שיבוא הרבה קהל ושנשמח את האוהדים.